המורכב מחומר פרומגנטי בצורת טבעת, למי שעדיין לא קלט, אביב 2002, שאלה 5. האורך הממוצע של המעגל המגנטי הוא 140 מילימטר. סטופ, מה אני כותב? L1. האמת שיש פה רק... למה אין חריץ אוויר? בדיוק, יש פה חריץ אוויר? לא. אין חריץ אוויר, אז אין אתה לכתוב L1, L2, L זה. זה רק חומר אחד, יש כאילו מעבר טורים, נגן, אחד. אתה לכתוב רק L. אז אין L1 ו-L0? בדיוק, אין טעם, יש רק L1. L שווה 140 מילימטר. אז 140, 10 ומינוס 3 מטר. שטח חתך של הטבעת, 250 מילימטר מרובע. עוד פעם דוחקים אותם, צריך להעביר את זה למטר מרובע. מינוס 6, עוד פעם. אני לא זוכר, אני אעשה עוד פעם את החישוב עד שזה ייכנס לי לראש. A שווה... לא, זה שווה. אתם כולכם גיבורים גדולים בכיתה. אז המבחן אני יודע כבר איזה בכלל אם יהיה לי. תזכיר לכולם, במבחן מגן אני לא נמצא פה. אסור לי להיכנס אליכם, לעזור לכם בכלום. וזה בין היתר שלחתי לכם את ההוראות. שלא תופתעו. אוקיי? אני אסור להיכנס אליכם. שום דבר. צריכים לדעת לסדר לבד. אבי, יש מצב שנוכל לדבר עם איה לגבי מאחרים? ניסיתי לדבר איתה, היא אמרה לי זה לא משנה אם אתה תעשה איזה מועד ב' או מועד ג'. באיזה שעה זה המגן? 5. באיזה יום זה? גם שלישי נראה לי. לא, שלישי. וגודל החדירות היחסית של החומר הפרומגנטי הוא 6,000. בקיצור, נגיד לי פה גם את יואב. אני רק רואה את שלושת הגדלים האלה ביחד, מה אני הולך אוטומטית לעשות? את הארם. הצורק כזה בשמיים. ארם, הנה עכשיו נעשה בשביל מיסטר... דוידסון, נעשה את הכל בתור שורה אחת, בתור מכה אחת, אוקיי? דוידסון, נעשה שורה, בערב שורות. בערב שורות. רואה שורה אחת, ארוכה. אהלן. עדיף על כמה קטנות. מה הוא אמר שאני אשמע? הוא מעדיף שורה אחת ארוכה מכמה שורות קטנות. הוא רוצה לאחד שורות, הוא רוצה לאחד שורות. מה, אתה איפה את תל אביב? תל אביב חיים. אבי, הנוסחה זה אל חלקי, נכון? לא אחד. אל. אחד שלי נראה ככה, אל שלי נראה ככה. זה דברי ריקה כמו אל שעשו את הספינה. לא נבין לנו להרגות כולם. אם אתה בכלל היית בקורבן דוריי. וואי וואי, אתה מסתכל ככה. וואי, זה סלים של רמבו קטנים עליו. עולה עם הסגור. עורד מהספינה. היו צריכים להרוג את כולם. אבל, יורד את כולם. היה יורד מהמסוק ככה. בדיוק, עם הסכין בין השיניים, יורד. עבד עליה. מי הבינו גרבי? מה להרוג את כולם? מה, סתם אנשים באו לעשות טיול. היורד את כולם. אמין לי אתה. כמה זה יוצא? לא מבין אותם, תאמין לי. הולכים למג'יק וואן, פתאום קופצים עליהם חיילים, מה... רואי, פחות דיבורים, יותר... סליחה, כן, בבקשה. במקום 7 נקודה עושה 0.7. כל התוצאות שלו, הכל אחד מחליט. לא לעשות בראש, תפיקו את הספרים במחשבון. אל תהיה גיבור גדול. אז כמה זה 7 נקודה? 427.
קומפלקס. כן, אז אני חושב ממש. מי שחישב תוצאה ורוצה לעשות ENG, לא, לא, זה כבר בזה, זה כבר בחמש. כן, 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 10 ו-6, 0.0. זה מה שיצא. אה, אבי. אתה רואים את זה לחמש? זה כבר בשישית, אבי. זה בשישית. זה 0.007. לא? זה 0.742 צריך להיות. 0.742. נו, 0.742. לא, מה אתה עושה? אבי, חילקת? ממשיכים על הצבת, שימו לב, על הצבת מלופף, על הצבת מלופף מוליך נחושת. מי זה? זה החוט האדום. התנגדות סגולית. זה שטח חתך של מה? של החוט. אז אני אכתוב פה A. שימו לב, יש צבעים, אז אני יכול להבדיל שזה A כזה, A כחול ו-A אדום. כאן אמרת אסור צבעים. לא, אפשר. אבי, איפה הפרונט? תראי לי את ה... תראו למשל מה אבי עשה, לקחת מה שאני אמרתי ל... לא, הייתי בקומפלקס. קנה את כל הצבעים, אוקיי? ואז הוא כותב עם העט, בדיוק, לוקח את זה,